אוקיי, אנחנו ממשיכים עם הרעיון תחת נושא של מיון הרמה, ואנחנו עוברים עכשיו לדבר על טורק דימויות, שהרעיון של זה בעצם הוא ליצור תור על פי מפתח. כלומר, אנחנו נשתמש בהרמה, במבנה נתונים הזה הרמה, כדי ליצור תור. לכל ערך, לכל נגיד אובייקט ביישום שלנו, או מה שלא נשתמש בו, אנחנו נצמיד קי, מפתח, שהוא ייצג את הערך שלו מבחינת קדימויות. ראינו עצים שיצגו את הערמות שלנו, שהיו שם בכל צומת מספר. המספר הזה זה הקי, זה המפתח שמצומד ליישום שלנו. זאת אומרת שלכל צומת שלנו אמור להיות איזשהו סוג של מחזיק כזה שיקשר אותה עם האובייקט ביישום, והיישום שלנו יסתדר לפי הערמה שלנו. שוב פעם, הערמה, הערכים בה מייצגים את הקי, את המפתח, ולפי זה אנחנו מסדרים את העדיפויות. ככה אתם מבינים שהקי הגבוה ביותר יהיה שורש הערמה, כלומר הוא יהיה ראשון בה. אז בתור קדימויות הזה, יש לנו כמה פעולות שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו נשתמש בתור קדימויות מבוסס ערמת מקסימום. יש גם תור קדימויות מבוסס ערמת מינימום. ואז עבור כל הדברים האלה יהיה מינימום. נגיד במקום מקסימום יהיה מינימום S. בכל אופן אנחנו נשתמש בערמת מקסימום לייצג תור קדימויות. אז אנחנו יכולים, יש לנו קבוצה של איברים, יש לנו insert, שמוסיפה את האיבר X לקבוצה S. זה כמו לעשות איחוד בקבוצות. מקסימום, שהיא מחזירה את האיבר עם המפתח הגדול ביותר בתוך הקבוצה שלנו S. extract max, לעומת זאת, על S, היא ממש מוציאה את האיבר במפתח הגדול ביותר ומחזירה אותו. increase key, זה אומר, קח איזשהו אובייקט ותשנה לו את הקי, תשנה לו את המפתח לערך החדש K, תשנה את זה לקבוצה S על האובייקט, על האיבר X, תשנה לו את המפתח ל-K. זו, אנחנו מניחים אבל שהמפתח החדש שיש הוא גדול יותר, גדול או שווה למפתח הנוכחי. אז בואו נראה את הפעולות האלה. לא נעשה את זה לפי הסדר. נתחיל מהיפ מקסימום. מקסימום זה פשוט מחזיר לנו את האיבר עם הקי המקסימלי. אבל מי האיבר המקסימלי? תחשבו על העץ, תחשבו על הערמת מקסימום הזאת. מי האיבר המקסימלי? שם השורש. כלומר אנחנו צריכים להחזיר את A1. זמן הריצה של זה בהתאם יהיה תטא של 1. וזה הגיוני. וכדי שנראה קצת יותר טוב, אני אעשה קצת יותר גדול. אוקיי. יפה. אז זה היה איפ-מקס. עכשיו, הבא בתור זה יהיה איפ-אקסטרקט-מקס, שזה אקסטרקט-מקס, זאת אומרת, אנחנו מוציאים את האיבר עם המפתח הגדול ביותר מ-S, ומחזירים אותו. אוקיי. אז קודם כל, אם ההיפ-סייד שלנו קטנה מ-1, אין פה מה להתעסק. יש בו ההיפ ריקה. כלומר, הרמה ריקה. המקסימום שלנו יהיה בשורש של הערמה שלנו, ולכן נקבל לתוך המקס את A1. אבל מה נעשה עכשיו? נכניס לתוך ה-A1 את A במקום ה-hip size A, כן? כלומר, את האיבר הקטן ביותר, הקטן, האחרון בתוך הערמה שלנו, שזה יהיה כנראה לדעתי איזשהו עלה. נקטין את הערמה שלנו, כלומר, הוצאנו מפה, העתקנו את האיבר הזה לכאן, ולכן אנחנו יכולים לסלק אותו מהרימה. הוא נמצא ב-A1, ואז נעשה על A1 Max-Hipify. אוקיי? נעביר את האיבר הזה שעברנו ל-A1, Max-Hipify, ואז שוב בשורש, ב-A1, יהיה לנו את האיבר המקסימלי אחרי שהוצאנו אותו. ואנחנו מחזירים את האיבר המקסימלי. זה היה Extract Max. זמן ריצה, O של log N, וזה למה יש לנו פה את Max-Hipify ועוד כל מיני פעולות שהן עושות זמן קבוע. אוקיי? הוצאנו את האיבר השורש שהוא האיבר המקסימלי, העברנו את האיבר בסוף בערימה לאיבר הראשון, הקטנו את הערימה, עשינו Max-Hipify לאיבר הראשון וחזרנו לערימת מקסימום והוצאנו את המקסימלי אבל. ממש הוצאנו אותו. Increase Key, שוב פעם אני מזכיר, עבור איזשהו איבר, מכניסה לו ערך חדש, קי חדש. שאנחנו מניחים שהקי הזה הוא גדול או שווה לערך של האיבר הזה. ולכן אנחנו שואלים השאלה הראשונה, אם המפתח שקיבלנו קטן מהערך של האיבר הזה, כן, האינדקס מייצג את האיבר והקי, הערך מייצג את ה-AI, אם הוא קטן, אז יש בעיה, זה לא מתאים לנו.
אם הוא גדול או שווה, אז ל-AI נכנס הערך החדש, אבל יכול להיות שהרסנו פה את הערימת מקסימום, נכון? הוא יכול להיות שהוא לא במקום. אם ככה, אז מה נעשה? נתחיל ללכת עכשיו אחורה. מה זאת אומרת? נבדוק עם ההורי שלו. האם ההורי שלך, של אותו אינדקס, עכשיו, כשיש לך את הקי החדש, האם הערך של ההורי שלך קטן מהערך הנוכחי החדש שלך? אם כן, תשנה. מה זאת אומרת תשנה? תעבור אתה להיות ההורי של עצמך, וההורי הופך להיות הבן. אוקיי? אם ככה, גם נשנה את ה-I. I יקבל את הפרנט של I. אוקיי? שינינו את הערכים, והעברנו את ה-I להיות למעלה. ואנחנו נמשיך לעשות את זה, כל עוד אנחנו עם I גדול מאחד. כל עוד אנחנו נראה שההורי עדיין קטן מ-AI, אנחנו ממשיכים לקדם אותו כלפי מעלה בערימה, ובואו נראה איך זה קורה. נגיד יש לי את האיבר הזה 4, אוקיי? ואנחנו מעדכנים אותו, אנחנו שואלים increase key, שולחים increase key ל-I הזה, 15. אז זה הופך להיות 15, אבל הערימה כבר לא נכונה, 15 בהחלט לא אמור להיות פה. אז אנחנו נבדוק לגבי ההורי שלו, האם האיבר החדש שלנו גדול מההורי שלו. אם כן, נעשה exchange, נחליף ביניהם ונחליף את ה-I להיות כאן. בוא נראה את זה קורה. הנה זה קורה כאן. אוקיי? החלפנו, וה-15 הפך להיות כאן, וגם ה-I הפך להיות אותו. עכשיו שוב פעם, אנחנו ממשיכים. כל עד אנחנו לא ב-I שווה 1, אנחנו ממשיכים לבדוק. כל עד אנחנו ב-I לא שווה 1, וההורי יותר קטן, אנחנו ממשיכים לצעוד. אם אחד מהם מגיע, אנחנו מפסיקים. האם הערך הזה גדול מכאן? כן. האם האינדקס גדול מאחד? כן. לכן נחליף. החלפנו. האם הערך הזה גדול מכאן? לא. האם האינדקס הזה גדול מאחד? כן. אבל האינדקס הזה לא גדול מהאינדקס, מהקי באינדקס הזה, ולכן אנחנו מפסיקים. זהו. ראיתם איך עשינו increase key, והעברנו את הצומת למקום הנכון שלו בתוך הערימת מקסימום הזאת. זה היה heap increase key. שוב פעם זמן ריצה של O של log n, בגלל שזה אורך המסלול מהצומת, כמו שהם כותבים פה מאוד כאן, לשורש. כן? אורך המסלול. מפה עד לשורש, במקסימום, במקרה הגרוע ביותר, זה log n כנראה. לא חשבתי את זה, אבל כנראה שזה log n. אוקיי, heap insert, זאת אומרת, אנחנו רוצים להכניס עכשיו ערך חדש לערימה, לערימת מקסימום, לתור קדימויות הזה. איך אנחנו נעשה את זה? יש לו איזשהו ערך, אז אנחנו מקבלים את המערך שלנו ואת הערך של אותו איבר שאנחנו רוצים להכניס. מה אנחנו עושים? קודם כל מגדילים את הערימה באחד, מכניסים לה תא החדש, או מכניסים אותו כעלה את ה... מכניסים לנו כאילו עלה חדש, כאילו איבר חדש בתוך הערימה, שימו לב, זה מגדיל את הערימה, לא מגדיל את המערך. לאיבר החדש אנחנו עושים מינוס אינסוף, ואז מה שאנחנו עושים, לוקחים את האיבר הזה עם המינוס אינסוף, ומכניסים לו את הקי החדש שלנו, קוראים לאינקריס קי ומעלים את הקי שלו, את הערך שלו, לערך החדש. ואז אנחנו מגיעים לפה, אוקיי? האינדקס, האינדקס ששלחנו, heap size ב-A, האחרון בערימה, לא במערך, בערימה, והקי זה מה שאנחנו רוצים לעדכן אותו, כלומר, הערך שקיבלנו. מכניסים את הערך הזה, ואז אנחנו מתחילים להעלות אותו למקום הנכון בערימה שלנו, ושוב פעם, קיבלנו ערימה מסודרת, ערימת מקסימום, שמייצגת את תור קדימויות הזה. אוקיי? אז זה התור קדימויות. משתמש בערימה ש... עשינו את זה לפי ערימת מקסימום, אפשר לעשות גם לפי ערימת מינימום. בערימה שלנו, כדי לייצג את הקדימויות, זה יהיה עם הקי הגדול ביותר, לכן הוא כאילו הראשון. אנחנו יכולים לעדכן, אנחנו יכולים לקחת את המקסימום, להוציא את המקסימום, לשים איבר חדש, וראינו איך כל הדברים האלה קורים. בעזרת הפעולות, דיברנו על כמה, מה הרצה של כל פעולות, וראינו את הפעולות שאנחנו יכולים להשתמש בהם. Insert, מקסימום, להוציא את המקסימום, Insert key, increase key, להעלות את הערך של האיבר הזה. וזהו, זה היה על תור קדימויות שמשתמש בערימת מקסימום. זה הכל. קרדיט לא לי על הספר, Introduction to Algorithms, או של האוניברסיטה הפתוחה, מבוא לאלגוריתמים. קרדיט לא לי בקיצור. אם יש טעות בבקשה לרשום.
תודה רבה לכם, זה הכל.